היי, אני שרה, בואו לצייר איתי. תכינו לכם עיפרון, מחק וסרגל, וכמובן צבעי פסטל. אני מסמנת נקודה ברבע העליון של הדף, מסמנת את החצי של הדף בקו, ומסמנת גם קו אורך על החצי. סימנתי נקודה נוספת שהיא תהיה המנורה שלי, אני עושה את החלק הזה קצת מהר, כי זה שרטוט מקדים כזה למנורה, אתם יכולות לעצור ולהאט. סימנתי כמו משולש קטן, קו אמצע מהשפיץ של המשולש כלפי מטה. בסיום הקו הוא בערך 5 סנטימטר, סימנתי קו ישר שעוזר לי לסרטט, יצא לי מעין טרפז ומעליו משולש, אם נגדיר את זה ככה, ומשולש קטן גם מתחת, ושני קווים מתחת שהם העמוד של המנורה. פה אני מוסיפה קווי מתאר בפנים בתוך הצורה. יש שם כמו, שוב, אני סוגרת את הטרפז, אבל קצת עם קו אלכסון בצד הזה וקו אלכסון בצד שמאל וקו ישר באמצע. אני תמיד מסתמכת על צורות מוכרות. תראו שאני מוסיפה קווים אלכסוניים וכל הזמן נעזרת בקו אמצע. הקו אמצע אני לא צריכה אותו באמת, הוא רק עזר לי לסרטוט, ועכשיו אני בעצם מחקתי אותו. לא נמחק עד הסוף כמו שאתם רואות, אבל הצבע יסתיר, אז לא נורא. שוב, אני קצת מדייקת יותר. היו לי שם קווים ישרים, ועכשיו אני כזה עושה אותם יותר אלכסוניים. מוסיפה קו נוסף כדי שיהיה יותר נפח, שיבינו שזה מסגרת מברזל. אני מוסיפה פה איזשהו גם טרפז כזה, מיישרת טיפה, וזה הייתה הסקיצה. עכשיו אני בעצם עוברת לסרטוט של הירח, אחרי זה אני מוחקת אותו, אז עדיף שלא תסרטטו. אני סרטטתי והתחרטתי. אני רוצה שזה יישאר לבן בסוף, אז עדיף לא לעשות את זה. אני מתחילה בצביעה. אני בעצם צובעת בלבן את הירח, פה בשלב הזה אני מוחקת, כמו שאמרתי לכם, את הקווים. תשאירו את זה לבן ונקי, זה קצת יסתבך. אז הנה בלבן, וכמו שאתם יודעים, צבעי פסטל עולים על הכל ואין שום בעיה. עכשיו אני מוסיפה עיגול בצבע תכלת, אז תיקחו לכם צבע תכלת. עכשיו פה מה שאני עושה, אתם רואים שאני שמה את כל גווני התכלת והכחול שיש לי, כי אני רוצה ליצור סקאלה של צבעי כחול תכלת, מנעד של צבעים, בעצם איך נגדיר את זה, מהכהה ביותר עד הבהיר ביותר. הבאתי עכשיו מאוד קופסאות של צבעים נוספים, הנה אני מוציאה מכמה קופסאות שיש לי. בסרטון לא רואים כל כך את ההבדלים ביניהם, אבל עוד מעט תראו. תחילה מצבע די בהיר של תכלת, עושה עיגול מסביב, קצת משאירה מרחק מהירח עצמו, כדי להצליח לשמור על הירח נקי. עכשיו אני עוברת לכחול הרבה יותר כהה, זה הכחול סבול של הקופסת צבעים של קוהינור. יש את הצבע הזה גם בקופסה של אומגה עם הצבעים המרובעים, אם יש לכם אותה אז יש לכם את הצבע הכהה הזה. ובעצם עכשיו אני לוקחת איזשהו צבע ביניים ואני מחברת בין הצבעים, בין הבהיר לבין הכהה. וזהו, ככה אני בעצם צובעת את כל הדף חוץ מהירח והפנס רחוב. אני מתקדמת ככה בצורה הזו, עוד ועוד, עד שאני מכסה ממש את כל הדף. בשלב הזה אני מסרטטת עם צבע תכלת את העיגול של הירח, כי אני כן רוצה שיהיה איזשהו הבדל בין הירח עצמו לבין הרקע שכולו יותר כהה, הרקע של השמיים. סרטטתי גם כמה קווים קטנטנים בתוך הירח עצמו, כי הירח לא חלק לגמרי. יש לו שקעים ובליטות שקצת רואים אותם אם מסתכלים על הירח. אז זה קצת הקטנים שעשיתי. ועכשיו עם כמה אצבעות אני בעצם משלבת בין כל הגוונים, מהחלק הבהיר אל החלק הכהה. זאת אומרת מהמרכז כלפי חוץ, מורחת ממש את כל הצבע בכל הדף. נזהרת קצת על המנורה, אבל תראו שאני גם קצת עולה עליה, אבל לא נורא. אפשר לנסות לראות אותה אחרי זה בעזרת העיפרון. וזהו, בעצם מכסות ממש את כל השטח. בשלב הזה אני לוקחת צבע צהוב די בהיר, ואני בעצם מתחילה לצבוע את הבפנים של המנורה. שימו לב שיש את המסגרת, אני בעצם צובעת בין המסגרות. אפשר להשאיר אפילו איזשהו מקום קטן שנשאר בצבע לבן, ממש לתת תחושה, הנה אני מחזירה את זה קצת עם צבע לבן, לתת תחושה של אור. בעצם המרכז הוא לבן לגמרי, בצדדים יותר יש צבע צהוב, ואז אני עוברת אפילו לכתום בשוליים, לתת ממש את התחושה הזו שהמרכז של האור הוא מסנבר כזה, אי אפשר לראות אותו, הוא לבן.
המסביב יותר הוא טיפה צהוב והמסגרת יותר צהובה, אז קרני האור שמתפזרות זה קצת יותר כתום. ועכשיו אני בעצם משתמשת בסרגל, עוד שנייה אני אשתמש בו, קודם אני עושה את החלק העליון בשחור, אני עוברת על כל הקווים שסרטטתי קודם, זה חלק מאוד שחשוב לדייק בו, כי צבע שחור זה צבע מאוד חזק, שקשה אחרי זה לתקן. אז צריך לעבוד די מדויק, למרות שגם אם משהו קצת נהרס, לא נורא, עולים על זה עם צבע אחר, אבל זה טיפה יותר מורכב. אז שימו לב שאני פשוט צובעת לפי המסגרת. עכשיו יש פה איזשהו נפח שצריך לקלוט אותו. יש את החלק התחתון יותר, שזה כאילו בגלל שאני רואה את המנורה מלמטה, אז אותו אני הולכת להשאיר כהה יותר. הנה, מה שאני עוברת עליו עכשיו, זה הלמטה של המנורה. יש את החלק העליון יותר שמקבל את האור של הירח. הכל פה זה משחקי אור וצל. ועליו אני הולכת לעבור עוד מעט עם צבע לבן. עכשיו בעזרת סרגל אני נעזרת בסרגל ועושה קווים בצבע שחור למסגרת, לברזלים כביכול. גם פה אני קצת מיישרת את הקווים שיראה יותר אסתטי ומדויק. הנה בעזרת סרגל אני מיישרת את כל הקווים. להיזהר שהסרגל באמת לא ימרח את הצבע, צריך לעשות את זה די בעדינות. גם למטה אני מנסה ליצור את הצורה הטרפזית הזאת, לשון טרפז, ובואו נראה, אני קצת מדייקת כמו שאמרתי. בשלב הזה אני עוברת על המקל, לא יורדת איתו עד למטה כי הצמחייה הולכת להסתיר אותו, ואני מדייקת עכשיו את האור והצל, כמו שאמרתי, החלק העליון מקבל אור מהירח, אז אני קצת עוברת על הקווים, והמנורת רחוב יש לה בעצמה צורה קצת משושט כזאת, סוג של אני עושה פה קווים כאלו כדי ליצור לה את התלת ממדיות שלה. אין לה צורה עגולה, יש לה באמת צורה של בדיוק כמו הקווים שעשיתי, צורת טרפז כזה, קצת בולטת לכל כיוון. אז גם בחלק העליון, שם איפה שזה מקבל אור מהירח, אני מנסה ליצור את התחושה הזו שזה כזה תלת ממד עם זוויות. וגם פה אני בעצם מוסיפה קווים לבנים כדי לתת תחושה של האור. הנה, אז ככה בעצם יוצרים את התלת ממדיות של החלק העליון. גם למטה אני קצת מוסיפה אור, וגם בצדדים, במוטות ברזל. כאן אני מוסיפה את העיטורים האלו שיש על העמוד, עם הצבע השחור כמובן. אפשר להוסיף להם קצת אור וצל עם צבע לבן. אצלי זה קצת מרח את הצבע, אז אולי עדיף שלא. פה אני עושה קצת תיקוני צבע בכחול, אני רואה שיש הרבה רווחים, אני קצת מתקנת. בשלב הזה אני עם צבע שחור מתחילה לצייר את הענפים. אני מתחילה מהצד השמאלי של הדף, לאט לאט מציירת עוד ועוד ענפים. אני בעצם מציירת את הענפים כאילו הם יורדים כלפי מטה. זה בעצם, אני מדמיינת שזה עץ ברוש עם ענפים, שבעצם, כן, כוח המשיכה משך אותם כלפי מטה, ולכן כל ענף, העלים שלו יורדים כלפי מטה. אני סוג של מדמיינת שיש גזע, לכן סרטטתי את הקו השחור הזה, וממנו אני מוציאה עוד ועוד ענפים שיורדים כלפי מטה, עם שפיצים כאלו שיוצאים כלפי חוץ. ככה אני מציירת עוד ועוד ענפים לכל אורך הדף. זה קצת בקצב מהיר יותר, אפשר לחכות לסוף ולנסות להעתיק. אני ממש מקעה את כל החלק הימני בצורה כזו שאני ממלאה את הכל בצבע שחור, ומוציאה עוד ועוד ענפים. עכשיו אני לוקחת צבע ירוק ובעצם מוסיפה נקודות אור. בגלל שהענפים גם פונים לכיוון הירח וגם לכיוון המנורה, הענפים ממש מקבלים גוון בהיר יותר, גוון ירוק, ואפילו ירקרק אני אשתמש עוד מעט, כדי להראות באמת את הקטע הזה של האור. זה מה שעושה את זה הרבה יותר עם נפח. שוב, אני חוזרת על תחושת השפיצים הזו, כדי להראות שזה ענפים של עץ אורן או עץ ברוש או משהו כזה, כמו מחטים קטנים בסוף. מכל ענף אני מוציאה שפיצים, קצת כמו שאני מציירת גם סכך, ענפים של עץ דקל. פשוט מוציאים שפיצים לכל הכיוונים.
אני מוסיפה עכשיו ירקרק, גוונים בהירים אפילו יותר ממה שהשתמשתי קודם, לחדד עוד יותר את התחושה הזו של האור. הציור כבר כמעט נגמר, עכשיו קצת מחדדים צבעים, מוסיפים קצת אור וצל, פה אני מחדדת את הקווים השחורים. כשנותנים יותר גוונים כהים, זה בעצם מדגיש את האור. אז כשאני מחדדת עוד יותר את הקווים בצבע לבן ושחור, כל הציור מקבל הרבה יותר עומק. גם על הברזלים, גם אני נותנת עוד קו בצבע שחור, ואז יש יותר ניגודיות. הגענו לסוף, אם הייתם איתי עד כאן, תשלחו לי את התוצאות שלכם, אני ממש אשמח לראות.